לבצע עם פוזיציה. בואו ניקח קובץ שנקרא בייק דמו. קודם כל אני ארצה לשכפל אותו. זה רק לצרכים שלי. הוא שוכפל והוא נמצא כאן. אגב, כדי לשנות שם, פשוט כנסו לקובץ בדאבל קליק ותרשמו למעלה, נקרא לו Xerox Sample. ואוקיי. ושינינו את השם שלו. אוקיי, כיצד עושים עם פוזיציה? אני אכנס לקובץ שנקרא בייק דמו. אני נכנס ל-Image Quality רק כדי לראות את הפריווי שלו. שימו לב, הקובץ הוא בגודל A4, בגודל A4 אמריקאי, בגודל לטר, אבל לפעמים אתם תראו נניח 297 על 210, תראו 296 על 209, הוא לא באמת מקטין את הקובץ, הוא מתרגם אותו מאינצ'ים, ולכן לפעמים חל שיבוש במידות, אבל הקובץ הוא במידה האמיתית, הוא תמיד יישאר. כרטיס ביקור תמיד יהיה 50 על 90. אוקיי, כמו שאמרנו, דבר ראשון אני ניגש לסטוק, ובתוך הסטוק אני רוצה לבחור נייר A3 נניח. ועכשיו אני ניגש ללשונית הזאת שנקראת Output. בתוך Output יש לי כאן לשונית שנקראת Layout. ובתוך ה-Layout יש לי לשונית שנקראת Layout Style. כל סוגי האימפוזיציה נמצאים כאן. OneUp Auto Center משמעותו שהקובץ יודפס במרכזו של הדף, לא בהגדלה או בהקטנה, אלא פשוט במרכזו של הדף. אם אני אבחר קובץ A4 על A3, יתמקם לו דף אחד במרכזו של A3. והיה ואני רוצה להגדיל או להקטין, יש לי כאן לשונית שנקראת Setup, Reduce and Large זה למעשה Scale to Fit. אם אני בוחר באוטו, הדף יוגדל או יוקטן בהתאם לדף שבחרתם. 2-up, וכך הלאה והלאה, 4-up, 16-up, ו-Custom Multi-up. Custom Multi-up למעשה לוקח את גודל הקובץ, לוקח את גודל הדף המודפס, ועושה התאמה אוטומטית, מעין best fit, כדי להכיל כמה שיותר דפים. כיוון שאני עכשיו הולך לעשות עימוד של A4 על A3 ולא יכולים להיכנס יותר בשניים, גם האופציה הזאת של Custom Multi-up וגם האופציה הזאת של 2-up למעשה תיתן לי את אותה תוצאה. אבל אם אתם לוקחים למשל גודל של כרטיס ביקור 50-90, 16-up יכניס לכם רק 16 כרטיסים. Custom Multi-up בהתאם לגודל הדף יכניס לכם, אם זה 488, יכניס לכם 30. ולכן תהיו ערים לאיזו שיטה אתם בוחרים. אני נשאר כרגע ב-2-up, ועכשיו למעשה יש לי כמה אפשרויות. אגב, שימו לב שכשאני נמצא בנן, אין לי כאן לשונית נוספת, עוד אופציית חלון נוסף. רק כשאני נכנס לאחת מהאופציות של העימוד, אז נפתח לי פה חלון נוסף. אוקיי, אז אני נמצא ב-2-up, אני רואה שכרגע הדיפולט שלו זה לעשות לי הכפלה, ואכן הוא נמצא בריפיט. יש לי אפשרות לסובב ראש לרגל את אחד מהדפים, פליפ רייט. יש לי אפשרות לעבור למצב שנקרא sequential, 1 ולידו 2, 3 ולידו 4, 5 ולידו 6. alternate, כל האי זוגיים בצד אחד, 1 ו3, ובצד השני במקביל כמובן 2 ו4. אם אתם לא תעשו דו צדדי, תקבלו דף של 1 ו3, 2 ו4, וכך הלאה והלאה. cut and stack למעשה מיועד להדפיס קובץ נניח של 10 דפים, כשבצד שמאל לעומק תקבלו מ-1 עד 5, בצד ימין תקבלו מ-6 עד 10, ברגע שתחתכו פה באמצע ותשימו את הערימה השמאלית על הימנית, תקבלו חוברת אחת לעומק. אותו דבר כמובן תקף גם לגבי 4-up. תחתכו באמצע ושימו את הערימה השמאלית על הימנית, תחתכו את ציר ה-X ושימו את הערימה העליונה לתחתונה ותקבלו לעומק חוברת מ-1 עד 10. אז אמרנו, repeat זו הכפלה, sequential פשוט שם 1, 2, 3, 4, alternate 1, 3, 5, 7 מאחור הזוגי שלו, ו-cut and stack. אנחנו נשארים כרגע עם cut and stack. בואו ניצור כביכול חוברת. וכיוון שזה A4, אני מחזיר אותו ל-2-up. Setup,
במידה והחוברת שלי היא ללא גלישות, אני אשאר בטרים סייז באוף. במידה ולחוברת שלי או לכרטיס שלי יש גלישות, אני ארשום כאן את הגודל נטו לאחר חיתוך. נניח שכאן ה-279 זה כולל 4 מילימטר גלישות, אני ארשום 275. ובהתאמה אני ארשום 212. סימני חיתוך. האם אני רוצה סימני חיתוך? אני רוצה, שימו לב שכיוון שלא בחרתי הדפסה דו צדדית, יש לי פה רק אפשרות לפרונט. אבל אם כרגע אני אעשה אוקיי, ואני אשאר באותה לשונית של Output, ובבייסיק Settings אני אשנה את זה ל-Two-Sided, עכשיו כשאני אכנס עוד פעם לתוך הסטאפ, תהיה לי כבר אפשרות לפרונט, לבק ולפרונט אנד בק, קדימה ואחורה. כלל לא, קדימה, אחורה, קדימה ואחורה. 275 על 212. אם אני רוצה לעשות התאמה לגודל דף, אני אבחר באוטו. אם אני לא רוצה, אני אשאר בקסטום ואני אשאר על 100% או שאני אשחק עם האחוזים. האם אתם רוצים מרווחים בין אחד לשני? בואו נניח שאני כרגע רוצה מרווחים של 2 מילימטר. אני נותן אוקיי, ואני כאן רואה תקציר של מה שעשיתי. לא ביקשתי הקטנה והגדלה, נשארתי ב-100%, ביקשתי מרווחים של 2 מילימטר בין אחד לשני. הגודל הסופי של הקובץ, במקום 279 על 216, הוא יהיה 275 על 212, וקרופ מרקס, both front and back. אוקיי, אין לי אפשרות מכאן לשלוח את זה להדפסה, אבל לפני שאני באמת שולח להדפסה, אני רוצה לדמות כיצד הקובץ הזה ייראה. יש לי אפשרות לעשות קליק ימני, Preview ו-Advanced Preview. נחכה כמה שניות עד שהוא ייצר לי את ה-Preview. בשאיפה שהוא יצליח, לא תמיד הוא מצליח, לפעמים המערכת מפילה את הקובץ. אנחנו מחכים עד שהוא מייצר את ה-Preview. בשלב הזה לא נוגעים בבקר, לא לוחצים על שום כפתור אחר, כל פעולה אחרת למעשה עלולה להפיל את הפעולה, להכשיל את הפעולה המתבצעת כרגע. בינתיים אני אספר לכם, מזכיר לכם שהבקר של פרישלו, של זירוקס, עובד על מערכת של לינוקס, מערכת סולאריס, זה לא מערכת ווינדוס, מערכת טיפה שונה או לגמרי שונה מהווינדוס, ולכן גם פועלת קצת שונה. אוקיי, אנחנו מחכים לפריוויו, הוא מתחיל להיטען, ולמעשה עכשיו אני יכול לראות שנוצרה לי חוברת ביצעתי פעולה של cut and stack, בואו טיפה נקטין את זה. אני עובד בשליטה מרחוק על הבקר, ולכן הפעולה שלו קצת איטית. אבל אני למעשה יכול לראות את הפעולה שביצעתי. שימו לב, סימני חיתוך שביקשתי, רווח בין אחד לשני. כיוון שמיקמתי שני דפים של MA4 ל-A3, אין לו מספיק מקום כדי להכניס את הסימני חיתוך כאן. אם אני אעשה התאמה לגודל דף, אני גם אראה את הסימני חיתוך כאן. תכף נוכל למקם אותם. וכאמור המרווחים שפתחתי, והדפסה דו צדדית. אני סוגר את הקובץ, אני נכנס אליו, ושוב, במידה והייתי רוצה לעשות התאמה לגודל דף, הייתי נכנס לאוטו, אני אפילו רוצה להקטין ל-270 על 207, גילחתי עוד 5 מילימטר מהקובץ, כמובן שאתם לא עושים את זה, אלא אני רק עושה את זה לצורכי דוגמה, ואני יכול שוב קליק ימני, Preview ו-Advanced Preview. שוב, ייקח לו את הזמן הארוך כדי לייצר Preview. כרגע הוא מראה את ה-Preview עדיין הקודם. אם הוא לא יראה את ה-Preview הנוכחי, אני אצטרך ללחוץ כאן על הלשונית הזאת של ה-Update. והוא נראה, ואכן לא נראה לפי הקצה שהוא מראה לי את ה-Preview הנוכחי. אני אלחץ על Update, All, אוקיי, עכשיו שוב ייקח לו קצת זמן עד שהוא ייצר את הפריוויו החדש. בואו נחכה כדי לראות מה הוא עשה.
אז שוב, אנחנו עובדים על בקר שעובד על מערכת הפעלה סולאריס. כל הפעולות שאתם מכירים מווינדוס לא רלוונטיות כאן. פועל בעיקרון לפי פקודות DOS, פקודות של CMD של קומנד. יש פה דבר כזה שנקרא טרמינל, שדרכו אפשר לעשות כל מיני פקודות למי שקצת מתמצא. אוקיי, הפריוויו מתחיל לעלות. ניתן לו את הזמן. ועדיין, משום מה, הוא לא הכניס לי את הסימני חיתוך, למרות שביקשתי התאמה לגודל דף. עכשיו, השאלה באמת האם הפריוויו הזה מדויק, לא הייתי סומך עליו ב100%, או שגם אחרי התאמה לגודל דף, אני עדיין לא מצליח להכניס את הסימני חיתוך על הציר הזה, על הציר של ה-X, של ה-Y, סליחה. ציר ה-X יש לנו כאן סימני חיתוך. ייתכן שבגלל המרווחים שפתחתי. אוקיי. זאת למעשה הדרך לעמד קבצים. העימוד זהה לחלוטין, בין אם בחרתם כרטיס ביקור, גלויה A4 או כל דבר. שוב, OneUp Auto Center ימרכז לכם אחד על הדף, כל השאר יבצע לכם הכפלות או את האופציה שתבחרו. ואני מזכיר לכם, אם הקובץ יותר קטן, כלומר אם יש לו גלישה, הגלישה לא חשובה. מה שחשוב זה שתיתנו כאן את הגודל נטו. אם זה כרטיס ביקור, תנו כאן 90/50. ותקפידו כמובן אם זה לנדסקייפ או פורטרט. שיהיה בהצלחה עם העימוד.